עוד החזירים בני חזירות מירושלים, הפחדנים ממשיכים לענות אותי עד עכשיו. שמתי פה שתי מגנטים עוצמתיים בשתי הזרים, הם עושים לי פה זרמי חשמל לתוך המוח וגם יזהר בכיוונים שונים, ויש לי התאמי שערה בתוך האוזן, ואני שומע את החרה שלהם, התוצרת ישראלית הכוסלת, ככה בתוך המוח, ו... סוסי את החזירים בני חזירות, צעד אחד רע ש... חזק ופה, ככה החזירים, ובמקביל לזה מכות חשמל, כל 2-3 שניות הם התחילו לתת לי מכות חשמל, כל 2-3 שניות, ככה החזירים האלה, עם אח שמם, גם שטיילתי מקודם ושארתי את הטלפון באף, בהתנה הם עשו את זה, החזירים, החיות, אדם, פה, חילות הרבין האנושי, וזהו, זה מה שהם עושים. עכשיו השעה 9:25, אני מתכוון ללכת בשעה 10 לישון. עד אז אני אעלה עוד איזה כמה דברים לאינטרנט, נראה מה יהיה. ולקחתי שתי כדורי שינה מסוג נוקטורנו, שאימא שלי הביאה לי, ומיום שבת עד עכשיו לא ישנתי, אז אני צריך לישון לפחות עד 7 בבוקר. והחזירים, בני החזירות האלה, מהירים אותי אחרי 4 שעות, ב-2 בלילה, ב-1 בלילה, ומענים אותי להנעתם, רוצים להחלוף זרע. ב-2 בלילה, אחרי שהבן אדם יושב, יושן 20 דקות, החזירים לחזירות האלה. כרגלם, אני לא יודע מה. לא יודע מה הם מפיקים מזה. כנראה כסף, אני לא יודע. אם הייתי יודע שהזרע שלי שווה כל כך הרבה כסף, הייתי הולך לבנק הזרע, מקבל כמה שקלים. עם אח שמם ושם זכם. כל הם חולבים וחולבים וחולבים. לא מתעייפים, החלבנים מירושלים. השעה 9:24. 17 באפריל, ערב יום שני, שנת 2023, בהמשך לכל מה שסיפרתי.